קנה את לא משחיב, אם קנה ירד גוררים את עצמך. מעלה ברניקי. נחמד. זה נמשוך את האבנים, ואנחנו נטפל. לא, סתם, אני צוחק, זה עלייה לא פשוטה. איך היא נקראת? המעלה, השולחן, משהו. מעלה שלא עולים, חסום באבנים. שיפוע צד. את הלול. אנחנו במעלה ברניקי, מסלול אתגרי, בסיום יום התנדבות, עם גיבורים קטנים ודקלים, טבריה. אחלה דרדרת, אחלה זווית. אני ניתקתי את הבעל 40, אתם רוצים לתקו גם, כי אנחנו... יש גם צלמת. ויש גם מתנות. וואו וואו וואו. איך אמרת, קוראים למעלה ההוא? איזה, זה שהיה פה מתחתים.